שלום וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV המשודרת אליכם מחנות המזכרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. היום במהדורה נצפה בתקציר המשחק מראשון האחרון בו הקבוצה התארחה בבלומפילד מול בני יהודה. המשחק הסתיים ב-0-0 ונתכונן יחד עם מוחה גדיר, האורח כאן באולפן שלנו, לקראת המשחק נגד ביתר ירושלים בראשון הקרוב בקריית אליעזר. גם נבדוק מה השעה עם שעון חדש של הקבוצה, אבל לפני הכל בואו נצפה בתקציר המשחק האחרון מראשון מול בני יהודה בבלומפילד. דקה 13, אלון תורג'מן עשה תנועה טובה, חתך לאמצע ושחרר בעיטה, היה נוגבה, היה במקום. בדקה 22, ההתקפה היפה במשחק כמעט ונגמרה בשער. יאיה סיידו החל במהלך כשחטף כדור עמוק בשטח המגרש של הירוקים, התקדם בעין מפריע, מצא את טלב טוואטחה שפרץ באגף שמאל, טוואטחה השאיר כדור מצוין לתורג'מן שהמשיך בנגיעה לגולסה שהפציץ, אבל היה נוגבה, הדף לקרן שלא נוצלה. בדקה 41 מוחמד גדיר בפעולה טובה מצא את אלון תורג'מן באגף שמאל. תורג'מן חתך לאמצע וניסה לבעוט לפינה הקרובה, אבל הכדור החמיץ את המסגרת. שתי הקבוצות יורדות להפסקה, לא לפני שטלב טוואטחה נפצע וקיבל טיפול. שלוש דקות בתוך המחצית השנייה, בעיטה חזקה של גדיר מחוץ להרחבה ועדיפה לקרן של איה נוגבה. שש דקות לסיום, אחרי דקות ארוכות בהן לא מתח איבריו, זינק היה נוגבה לבעיטה טובה של גוסטבו בוקולי והדף. בסיום המשחק, אלון תורג'מן סיכם, בואו נצפה. אחי מה הדרך שאנחנו מתקדמים ו... שואפים להמשיך ככה. לא מספיק 0-0 למכבי חיפה. אמרתי, אנחנו מאוכזבים מהתוצאה, אבל צריך לא פחות הדרך ולא פחות חשוב הדרך, ואני שמח שאנחנו לאט לאט מתחברים ומקווה שנתרגם את זה לניצחונות. כן, אני שמח שאני מקבל דקות, אני מקווה להוכיח יותר, ואני רק צריך יותר לתרגם את זה לשערים כמו שאני יודע, ואני מקווה שאני אעשה את זה. כן, המטרות שלנו השנה זה כרטיס לאירופה וגם הגביע. שוב, בבית אנחנו יותר טובים, אני מקווה שאנחנו נתרגם את זה לניצחונות. אנחנו עם מוחמד גדיר שחזר לאחרונה למגרשים ונדמה בחושר מלא ומצוין. שלום לך מוחמד. שלום. תשמע, איך זה לחזור אחרי תקופה שישבת בחוץ והחלמת מפציעה, ולא רק שחזרת, אתה גם בורג מרכזי עכשיו בהרכב. תשמע, זה כיף גדול לחזור לשחק כדורגל אחרי נדמה לי 4 חודש שלא הייתי בכלל מגרש. זה היה מאוד קשה לי בחוץ לשבת, לראות את החבר'ה מבחוץ. לא היה להם קל, וגם לי היה יותר קשה כי אני יושב בחוץ ואני לא יכול לעשות כלום. עכשיו אני שמח שאני חוזר, אני שמח שאני שם גולים, אני מכושר טוב ואני אמשיך לתת את הכל. הקבוצה נלחמת על מקום באירופה, עד כמה זה חשוב לפני כל משחק ומשחק, העניין הזה של ההגרלה לקראת עונה הבאה במפעל האירופי, זה נותן לכם מוטיבציה לעלות ולנצח ממש כאילו אתם נלחמים על אליפות? אני אגיד לך משהו, אחרי עונה כזאת, מה שנשאר לנו זה האירופה. עולים על כל משחק, לא 3 נקודות, 6 נקודות, בשביל להשיג את הכרטיס לאירופה. אז לקראת ביתר ירושלים, מועדון גדול, אבל קבוצה די מפורקת העונה הזו, איך מתכוננים למשחק הזה בקבוצה? כמו לכל משחק, אנחנו באים לכל משחק כמו שמכבי בא, לקחת 3 נקודות, גם נגד ביתר, אנחנו יודעים שיהיה משחק קשה, שינו מאמן, החליפו, יש להם, אתה יודע, יותר מוטיבציה עכשיו, אבל אנחנו, יש לנו פי 1,000 מהם, ונבוא לקחת את 3 נקודות. מוחמד גדיר, תודה רבה, בהצלחה ותכבוש הרבה גולים, עוד העונה. בעזרת השם. ועכשיו אנחנו רוצים לבדוק מה השעה עם שעון חדש של הקבוצה. שלום לך שרון גמפל, עובד חנות המזכרות של מכבי חיפה, אני רואה שכבר הבאת לנו שעון כזה. שלום לכולם, כן, אז הנה הגיע לנו שעון חדש לחנות של TW Steel, שהוא בגרסה מהדורה מוגבלת. יש 100 שעונים כאלה שקיימים, כולם ממוספרים, בואו אני אפתח אותו שתוכלו לראות. כן, עם הלוגו של מכבי, זה השעון. זה Special Edition, גרסה מיוחדת, 100 שעונים בלבד. אז כמובן שהשעון הראשון הולך לנשיא מכבי חיפה יעקב שחר, וכמובן שעונים הבאים הולכים לחברי הנהלה, ואתם תוכלו ליהנות מהסריה השנייה של שעוני מכבי חיפה TW Steel. זה הזמן להגיד שהמחיר הרגיל הוא 1499, והמחיר השקה שלנו כאן בחנות מכבי חיפה בגרנד קניון קומה ראשונה
הוא 1199 שקלים. בואו לקנות. עושה חשק להשיק ולהציץ בשעון. תודה שרון. תודה רבה. עד כאן מהדורת מכבי חיפה TV להפעם. אנחנו נפגשים בראשון הקרוב בקריית אליעזר להתמודדות המסקרנת מול ביתר ירושלים. אם עדיין לא רכשתם כרטיס, אתם יכולים לרכוש כרטיס גם באפליקציית רכישת הכרטיסים שלנו בפייסבוק. אז יכנסו עכשיו לאפליקציה שלנו בפייסבוק, רכשו לכם כרטיס כדי לתפוס מקום טוב באצטדיון בראשון הקרוב, וגם בסיום המשחק בחרו את השחקן המצטיין, אנחנו נראיין אותו כאן במהדורה הבאה. את השחקן שבחרתם. ניפגש במהדורה הבאה, ובהצלחה לירוקים.